אישה, איך את הולכת לרופא עם כאב בטן. אך אז הרופא בודק אותה, עושה לה בדיקות, רינגלין, בדיקות דם, סיטי, עניינים. אומר לה, תשמעי, אותו ספתן שלך, צריך להוציא אותו, זה על כאב חד כזה, חייבים להוציא אותו ספתן. אומרים לו, טוב, תוציא. אחרי כמה חודשים, היא חוזרת שוב פעם לרופא עם כאבים גרון, מה זה חזקים, חבל על הזמן. עוד פעם עושה לה סדרת בדיקות, רופא טוב. אומר לה, תראי, זה בגלל השקדים, חייבים לנתח כדי להסיר אותם. ואחרי כמה חודשים שוב שופר מגישה כאבים מבעל הרופא, אומר לו, דוקטור, תראה, אני די פוחדת לספר לך, אבל יש לי כאבי ראש נוראים. <laughs> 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 אנחנו בפרק ו', uh, מדברים על הקליפות, ו... יש שאלה שתמיד נשאלת, כן? זה הולך ככה, יש איסורים שקל לי להבין. כן, הרבה אנשים שואלים אותי, רביי, יש uh, הרבה איסורים שקל לי להבין, כמו למשל לא תרצח. אני מבין את זה, זה פשוט, זה קל, לא זה תרצח, יוני. לא תגנוב, קל לי. אבל מה כל כך נורא באכילת, במאכל שאינו כשר? מה כל כך נורא בזה? זה טעים. זה טעים. Uh, התשובה היא כזאת, ופה אנחנו מדברים על זה בפרק ו', לא להתעסק עם הקליפות. Uh, כי בני אדם בטוחים בעצם שהכל קשור אליהם. מה הם חושבים, מה הוא מרגיש? כי אתה חושב זה אני, ואני... אני מרגיש סבבה אם לאכול, קשר, לא כשר, לא קורה לי כלום, לא פוגע בי ברק, הכל בסדר, לא תרצח, אני מבין. רצח הוא רצח. בלי קשר למה שהיה לרוצח בראש. זה אותו דבר נכון בכל איסור. אל תרצח ואל תאכל לא כשר, קורה פה אותה פעולה בעצם. מה אני בא להגיד בעצם? שהכללים שקבע הקדוש ברוך הוא בעולם בספר ההורות שלנו, הם שיש. יסודיים ומוחלטים. יש עניין, הוא אומר מחל... לך, לא, אל תאכל מהחולדה, אל תאכל לא... את זה, ואל תאכל את זה, ואל תאכל... הוא אומר בפירוש, לא לאכול ינשוף. הוא או... יודע מה הוא, הוא אומר. הוא יודע בדיוק מה הוא אומר. זה, הוא, כמו שהוא אמר, אל תרצח, הוא אמר גם, תאכל כשר. אבל אני לא מבין. אבל אני אגיד לך מה קורה. מה המשל? זה כמו שיש חומרים שמוליכים חשמל, נכון? יש חומרים כמו ברזל, זהב וכן הלאה, שהם מוליכים חשמל מצוין. תפזרם. מוליך את הזרם חשמל, מוליך, ויש חומרים שמובדדים חשמל, כמו נגיד פלסטיק, סיליקרון, כל מיני כאלו, נכון? ככה יש, יש דברים שמוליכים קדושה אלינו. ויש דברים שמבודדים אותנו מהקדושה. וואו. מבודדים אותנו מהקדוש ברוך הוא. אנחנו לא רוצים להיות רחוקים, אנחנו רוצים להיות קשורים בזרם של זהב וחשמל ישירות למקור. והוא אומר לנו בפירוש מה מחבר אותנו ומה לא מחבר אותנו. לא תרצח, לא מחבר אותנו. לאכול לא או כשר, זה מבודד אותנו. לא מחבר אותנו, מבודד אותנו מהקדוש ברוך הוא. ואנחנו לא רוצים שיהיה לנו עולם. לפחות בפנטזיות, בלי הקדוש ברוך הוא. וכשאני רוצה לדעת באמת מה מחבר אותי לבורא עולם, מה מחבר אותי לחיים, ומה חס ושלום, אז את מי אני שואל? את המקצוענים? בדיוק. וכשיש לנו מקצוען בסדר גודל של בורא עולם, שברא פה כל דבר, כל פריט, כל פרט, שברא בנשמה שלנו כל זווית, אין מקצוען יותר ממנו לשאול אותו. מבינים, לא מבינים. על מקצוענים אנחנו סומכים. העורך דין שלנו, היועץ שלנו, הבנקאי שלנו, אנחנו סומכים עליהם לגמרי, גם כשאנחנו לא בדיוק מבינים למה יועץ המניות שלנו אמר לנו להשקיע במניה X ולא ב-Y. זה המקצוע שלו, הוא יודע מה הוא אומר. בורא עולם יודע מה הוא אומר, גם כשאני לא מבין. אז אני יכול להגיד לו, בורא עולם, אם אני לא מבין אותך, אני לא הולך איתך. אבל זה הפסד שלי. בסוף בסוף אני אבין שבורא העולם צודק, כי הוא המקצוען הגדול פה, הוא מכיר אותי אפילו יותר טוב ממני, ומכיר את העולם הזה יותר טוב מכל אחד אחר. אז הוא אומר לך, פה תלך, פה תימנע, פה תיקח, פה תברח, תקשיב לו. השורה התחתונה, החיים שלך יהיו רצף של עושר, נטולי אכזבה, ועמוסים בהרגשה מופלאה. בדיוק, אומר לך לא תגנוב, זה לא תגנוב איזשהו דבר באותו ספר בדיוק, תסתכלו את הספר תורה, תראו מה כתוב שם, מאוד פשוט שחור על גבי לבן, אותיות שחורות על גבי רקע לבן. לא תאכל שרימפס ולא בשר וחלב ולא המבורגרי במקדוללס. לא, ותניח תפילין. ותניח תפילין כמובן. תשים מזוזה, בפסח לא ייראה ולא יימצא לך חמץ. תאכל מצות בפסח אותו דבר אנחנו רוצים להיות מחוברים לקדוש ברוך הוא והקליפה והסדרה נותן לנו כל מיני תירוצים חבל על הזמן לא אני לא מרגיש אני רוצה היום להניח תפילים לא לא בא לי להניח לתת לו צדקה הוא ישתמש לזה לסמים אבל קדוש ברוך הוא אומר כל מי שפושל תהיה תתן לו צריך להיזהר שלאיפה ייקח, כתוב באמת, אגב, מה הפתרון, ואתה רוצה לסמים, תביא לו אוכל. אין בעיה, יש פתרונות. אבל תדאג לו, בדיוק, צריך לדאוג לו. לא, אל תיכנס בכלל לקטנות האלה. אל תיכנס בכלל לקטנות, לא רוצים להיכנס לשם את זה. נכון. תן, תשחרר, את למעלה. הוא אומר לך, תניח תפילים, תניח, אומר לך, תדליקו נהרות שבת כוס, תדליקו נהרות שבת כוס. אתה, יש לך חשק להדליק את ה... זה שאין לך חשק, זה בא רק מצד הק אנחנו לא רוצים בהחלט, אף אחד מאיתנו, לפחות לא אני, לא רוצה להיות מבודד ולחיות את החיים שלי בלי הקדוש ברוך הוא. וזה מה שהקליפה בעצם מנסה לעשות, לבודד אותנו. ואנחנו עונים לעבד שהוא במשפט פשוט. מה המשפט? הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו הילדים שלך. נו, כזה אחי. לא להתעסק עם הקליפות, פשוט... לא להתעסק איתם לזרוק אותן, בכלל לא. איך אומרים, כמו טיפה אור. דוחה. דוחה מלא <עושה> חושך. <עושה> לא צריך להילחם בקליפות, צריך לדעת שיש קליפות, בשביל אנחנו לומדים פה את פרק ו', שהוא מאוד מאוד חשוב. יש... צריך לדעת שיש קליפות, ויש מישהו שמנסה לבודד אותנו מהקדוש ברוך הוא. אבל לא לתת לו יחס, פשוט לעקוף אותו מצד ימין, להדליק את האור בנשמה, לכסות עוד מצווה אומך. לא, אל תניח תפילין, זה לא בדיוק זה. דווקא נניח תפילין. אל תעקוף אותו, תגיד לו, אחי, שהבצל, לך לישון. אני מחפש לך מישהו אחר, אנחנו לא קליינטים שלך. בוא, הוא יודע, אתה יכול גם לפנק אותו, להגיד לו אותו לחיים. ואם הוא מציג לך, תן לו קטנה, זרוק אותו מהזירה. נשקה אותו וישכח מהרצונות שלו. לחיים, לחיים. אחי, לחיים. אפרופו דיברת על צדקה, בואו נעשה פה צדקה. בעזרת השם, כמעט הקליפה המנה מאיתנו, נעשה ונצליח oh. ונשפיע לטובה. אמן גדולה, צדקה שמקרבת את הגאולה אני אגיד לך עוד, פעם ראית תור בקופת זכה, תור לתרום כמו שפה, איזה תור יש לנו, תור לדרוק. גבוהים, חבר'ה, על המטוס שלנו, ישר לבית המקדש, אין שום עצירות בדרך. אני אתן לך עוד פתרון שאני חשבתי עליו בראש, למה נכון, אמרנו כל הפושט יד. צריך לתת לו, נכון? אתה אמרת רגע, אבל אם הוא נושא סמים, אז הוא יכלה לעשות סמים. גם רק שאם זה דברים לא נכונים, לא דווקא סמים, דברים לא טובים, אתה יכול לרשות לדאוג לו בצורה שבטוח זה ילך, אבל... כן, אבל עכשיו, אבל הקבוש ברוך הוא בדיוק אמר לנו, תיתן. כן, לא להיכנס לקטנות. אולי לא לתת לו אלף דולר, אבל תן לו משהו. אני אומר, למה? כי אם אתה לא תיתן לו, יש מצב שהוא ישדוד זקנה. באותה זקנה חס ושלום, חס וחלילה, יכולה להיות סבתך או דודתך, או אפילו כל מי שהיא אחרת שאתה מחבב, או יכול לפרוץ באמצע הלילה לדירה, ולעשות הרבה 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 יותר נזק. אז להציל אותו לפני, אם למנוע מה שנקרא היזק. יפה. כן, אז אל תשאל אותו. רעיון טוב. יפה אם אתה לא רוצה, תן לא לו אוכל, תן לו לא אוכל, לא אוכל, בשמחה, אבל כן? שוב פעם, אתה לא... לא אתה... השכינה לא נתנה מייס. לך את זה, הקליפה, תבוא תגיד לך לא, לחסמים ולדברים רעים, ולעניינים, <קקק> קח את זה לקדושה, יפה. אתה לא יודע. יפה, אל תגנת. כל... אפילו משפן, אם אתה לא אז... מבין את זה, למה אתה צריך לתת לכל אחד כסף? חלק המוזמן אמרנו פה את המשפט, תשתחרר גבר. תשתחרר. בקטע של, אל תהיה כזה, תן זרוע עם הקדוש ברוך הוא. גם אם אתה לא מבין למה. היום אנחנו רוצים לתבוע פה משפט חדש, תשחרר גבר. תשחרר. תוציא את הדולר, תוציא את הקודר, תוציא את השקל, את היורו. אין להם לזוז, הם יחזרו אליך בכפולות בעזרת השם. בדיוק, לשם. כמו שהתחלנו במינטה דיכוטה, הלכת לרופא, עשה לך סיטי, אתה דרך מכשיר סיטי עובד, איך רגן עובד, בשביל זה הרופא המקצוען, למד איזה שמונה שנים, אומר לך, תשמע, יש לך בעיה בתוספתן, לך יש כאב, אז אתה מוריד את התוספתן, אין פה בכלל משחקים. בדרך כלל, לא ישאלו אותך, מי שיש לו כאב, חס ושלום, בתוספתן, לא שואלים שאלות, אתה בא לב, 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 לבית הרפואה, המקצוען, תתפוצץ, חס ושלום, חס ושלום, לגוי נגיד, לאויבים שלי, עם ישראל, ישר, אולי אתה לא הולך לגוגל, רגע חוקר, אתה אומר בנאר, כואב לי מאוד. תעיף את זה, תעיף את הכאב הזה. אבל כשיהיה לך כאב ראש, אל תסמוך עליו. בדיוק, בדיוק. אז לפעמים אתה צריך לעשות. אז עכשיו באותו רגע בא לך מישהו, אומר לך, תן לי כסף, תניח לי תפילי, אותו חבנק אומר לך, תניח תפילי, תניח תפילי, מה אכפת לך? אתה רוצה ללמוד מה זה מעלת התפילים, וכמה זה חשוב, ומה זה נותן, ומה אתה מרגיש, ומה אתה אמור להרגיש? יש מלא ספרים, מלא שיעורים בנושא, מפה עד עוד. הוא ייקח לך שמונה שנים רק ללמוד מה זה אה, חמש אותיות בתוך התפילין, מה זה קוץ בתוך התפילין ולמה הן תפורות ככה. אבל למי יש זמן? תסמכו על המקצועון הקדוש ברוך הוא אחד, תניח, תניח, תתחבר, אל תבודד את עצמך מהקדוש מה ברוך הוא. יפה. Yes. יס. ואם אתה ממש ממש רוצה גם לדעת ולהבין, אחרי שכבר עשית, יש לך את הטניה, מסביר לך את הכל. Mm -hmm. <laughs> בקטנה, מה שנקרא. אז אנחנו נמשיך בפנים. בהחלט. Okay. אומר אדמור הזקן, אנחנו עצרנו, הטניה, בעל הטניה מדבר לנו היום. דיברנו על העניין הזה שהרואים שבעולם הזה הוא נקרא עולם הקליפות. שהדרך רשעים כביכול אצלך, איך אנחנו יכולים בעצם לדעת שזה בגלל שאין להם ביטול. הביטול הוא זה שגורם לנו בעצם להיות ברי קיבול, והקדוש ברוך הוא ישירות, ולא כמו כל העולם הזה שהוא בקליפות, הוא מקבל מהצמצומים, זורק להם את זה כמאחורי כתפו. אז בהגעה, ההגעה בעצם, כבר היה לנו פעם אחת הגעה, עם מי שזוכר, mm -hmm. בפרק ב', Workers> כן, היה לנו כבר, הספקנו לעבור גם פרק א', אז היה לנו כמה הגהה בעצם, זאת אומרת שהבעל התניא רוצה להגיד לנו משהו, הוא לא חלק מהמהלך ממש, אבל הוא שייך לעניין, הוא נוגע לדעת. בעצם ההגהה פה הוא רוצה להדגיש לנו את העניין הזה של אחדות, הקדוש ברוך הוא, אחדות השם וחסידות. הרבה פעמים מדובר על זה שהקדוש ברוך הוא אחד, הוא יחיד, אנחנו אומרים בקריאת שמע, השם אחד, ארחנו בזה כבר באחד השיעורים, אני שהשם אחד, מה זה עניין של אחד וכולו, לא נאריך בזה היום שוב, אבל הרעיון הוא, אגב, כל השיעורים, אנחנו מזכירים, אתם יכולים לפתוח, להריץ אחורה, לראות את השיעורים הקודמים, בדיוק, ומה שנקרא לזכות גם כן, אבל פה... טעניה גדולה, בקטנה. יפה. אז אומר אדמו"ר הזקן בהגה כאן, אמרנו בעצם שכביכול עולם הזה מלא קליפות, והרשמים גוברים בו. שנייה, שנייה, רגע, אולי שנייה שכחנו. בטעות, שהכל זה חדרות השם, הקד... הקדוש ברוך הוא מאיר ומחיה כל פרט בעולם שלנו. אז הוא מיד הוא בא להדגיש לנו בעצם, לא רק שזה ככה, אלא כיצד. איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מחיה כל פרט? איך באמת זה יכול להיות? מה, יש לנו עכשיו, שמועלה עלינו דבר אחר, חזיר, בימה צמאה, כן, שאף יהודי לא יאכל חס ושלום. גם אותה שנותן לחיות כולה בתוך הזבל, בתוך ה... בתוך ה... שנקרא, בתוך הבוץ, אז מה... כן, גם לחיה כזאת, הקדוש ברוך הוא נותן לא חיות. אפילו יש לנו, השם ישמור, עבירה חמורה שיהודי רוצה לעשות. גם את העבירה הזאת, גם את הדבר הכי פרוץ והכי לא טוב, הקדוש ברוך הוא מחיה, כן. הוא אחרי כתפו, אז אומר את מורה זקן כן בעגה, בואו נראה את זה בפנים. Mm -hmm. הוא אומר, אם היות בתוכו, מה זה בתוכו? הוא דיבר על העולם, העולם שלנו, העולם הזה שנקרא עולם הקליפות, וסטרה אחרה, הוא אומר, שימו לב, אם היות בתוכו עשר ספירות דעשייה דקדושה. התחלנו אותה, בפרקים הקודמים, דיברנו שיש עשרה כוחות. פרק ג' דיברנו שבעצם העשרה כוחות מגיעים מעשרת ספירות קדושות שיש למעלה. אצל הקדוש ברוך הוא, האדם נקרא אדם מלשון הדמה לעליון. אצל הקדוש ברוך הוא יש עשרה ספירות קדושות, וכהמשך ישיר בדומה אליו, אצלנו יש עשרה כוחות הנפש של השכל והמידות. אז הוא אומר... עשרת הספירות הקדושות של הקדוש ברוך הוא שמחיות את עולם העשייה, כן, הן נמצאות כאן בתוך העולם בכל פרט. ופרט, גם בתוך האגרטל פרחים שיש לנו בצד, ובתוך הספר, ובתוך אפילו דבר טמא ולא טהור, יש את עשרת הספירות הקדושות של הקדוש ברוך הוא. כמובן שזו ירידה הכי גדולה, אנחנו נראה פה ביטויים במשך התניא, שכל עבירה זה כמו שיהודי מוריד את, את ראשו של המלך לבית הכיסא, שמע לצורה, השם ישמור, שאף אחד לא, לא יגיע לזה. אבל, אבל שוב, אבל זה הקדוש ברוך הוא נמצא פה, הוא ממשיך ואומר, שימו לב, זה לא רק עשר ספירות של עולם העשייה. הוא אומר, הוא בתוך עשר ספירות, כמו שכתוב, בעץ חיים, שער מ"ג, שם מובא העניין הזה, הוא ממשיך. הוא אומר, הוא בתוך עשר ספירות העשייה אלו, הן עשר ספירות די יצירה, ובתוכן עשר ספירות די בריאה, ובתוכן עשר ספירות דה אצילות. שימו לב, הוא הביא כאן עוד שלושה עולמות, ממש, עועתקת בקעשרה ספירות, גם בעולם, הוא הולך למעלה. זו למעלה מזו, הוא התחיל מעולם העשייה, העולם שלנו, הנמוך. בוא נעשה רק קצה פירוש המילים, כן. אולי יש מאזינים שלא מכירים את זה. נסביר, כן. ספירות זה בלשון הזוהר, רק אני אגיד בשלושה אותיות, זה רמות קדושה רוחניות. זה, זה ספירות, רמות קדושה רוחניות בשלוש מימים. עולם העשייה, מה שאנחנו מדברים, עולם העשייה... שלנו. ש, שלנו, זה עולם הרביעי מארבע עולמות הרוחניים המרומזים על ארבע דרגות כלליות בבריאה. נכון? תחשבו איך? כמה יש לכם עוד להמריא. לא בדיוק. לאיזה גבהים להגיע. מוסבר באמת שיש... זה הארבע העיקריים, זה הארבע... הרבה... ערבע... כן. אז יש לנו את עולם העשייה, כמו שאמרנו, שזה עולם שלנו, עולם של העשייה. יש לנו את עולם היצירה, זה שעולם של ה... העולם השלישי מארבע העולמות הרוחניים, על... מעליו. מה, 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 מה קורה בעולם היצירה? אז זהו, אני אסביר אולי באמת, את כל הארבעה עולמות חשוב להדגיש. יש ארבעה עולמות, אני אתחיל מלמעלה למטה. כן. הוא אומר, עולם האצילות, הוא נקרא עולם האצילות. למה האצילות? זה מלשון אצלו וסמוך, יש עוד כמה פירושים. זה הפירוש העיקרי אצלו. כביכול העולם הזה הוא, הלשון הוא ששם אין מציאות של רע. אפילו מלאכים לא יכולים להגיע לעולם האצילות. למה? כי לא שייך עוד מציאות של עוד משהו. אפילו שהוא בטל לגמרי, אמרנו מלאכים, הם בטלים לא רק בכוח. רק הקדוש ברוך הוא יש. הקדוש ברוך הוא מאיר שם בשיא, אמרנו, עשרת ספירות, עשרת דרגות הקדושה שלו נמצאות שם כבר. אבל שמה עדיין לא שייך שום מציאות נפרדת. אה, אנחנו סיפורים שהוא קבלה, אה? כן, הנה, זכינו. קבלה מעשית עוד מעט. המעשה יגיע עוד מעט, יפה. אגב, זה היופי של הטניה, שטניה קוראה לזה ליקוטי אמרים. אנחנו לא מדגישים את השם הזה הרבה פעמים, אבל בכל פעמוד טניה בתחילתו, השתי מילים הראשונות זה ליקוטי אמרים, כי הטניה, האדמור הזקן, מלקט, זה היופי. פעם יהודי שאל את הרבי, אני רוצה ללמוד קבלה, והוא אמר לו, יש לך את הכל בתניה, תלמד חסידות, הוא מביא לנו את הקבלה החמת המעשית. עוד שנייה נסיים מעשה בפועל, כל התניה. נמשיך עם הלאה, באמת זה ספירות שמקורן בקבלה, אדמו"ר זה כן ליקט אותם, והביא אותם, הנגיש אותם אלינו, לא משהו כזה מפחיד, אלא משהו ששייך אלינו, פה. אז עולם האצילות שוב, לא יגורך רע. רק הקדוש ברוך הוא שם, סמוך. אחרי זה, כתוב באמת שאין בו שום מציאות של רע. אחרי זה מגיע עולם הבריאה. הקדוש <אקרש> ברוך הוא צמצם את עצמו. בדיוק. הצמצום הראשון היה כבר לפני. עצם לברוא עולם בכלל, עולם האצילות, <אח> סמוך לו, זה כבר צמצום, לפני זה היו עוד הרבה. <אח> אבל אחרי זה מגיע צמצום יותר רציני. כתוב באמת שבין עולם האצילות לשלושת העולמות הבאים, יש פילטר גדול, מסך גדול, מה שנקרא פרסה, שמבדילה יותר מאשר, כל, בכל עולם יש הבדלה, אבל פה יש הבדלה, כי האצילות זה שום רע, בריאה, הוא כבר נקרא, אין לך, אגב, הלשון, איפה אנחנו משתמשים בזה? ב, בכל בוקר, שאומרים "מלוקי נשמה", בברכה הראשונה שאומרים אחרי אשר יצר, בברכות השחר, אומרים "הנשמה של נתת בי" היא טהוראי, טהוראי זה כנגד עולם מהאצילות שהיא בלי רע, בלי כלום, ואז ששם אתה... ששם ירדנו. משם ירדנו, ואז יש, אתה ברעתה. זה כבר מתחיל עולם הבריאה, בריאה. מה זה בריאה? אני, שנייה, רק אסיים את, את הלשון של הברכה, mm -hmm. אתה יצרת, זה עולם היצירה, עוד שנייה נסביר, ואתה נפחת, נפיחה זה פוף, בעולם העשייה, פה למטה. ולכן מש, משיימים, ואתה מש, מסיימים, אתה משמרה בקרבי, אנחנו צריכים מה שנקרא, הקדוש ברוך הוא זוהר לנו לשמר אותה, לקיים תורה ומצוות, ולדאוג שהיא תישאר פה, וחס ושלום לא תברח, אבל, רגע, מה אמרתי? מאז השלושת העולמות, הם... אני חוזר, mm -hmm. בריאה זה כבר... יש פה מציאות של בריאה. כתוב שהמלאכים הגבוהים, הלשון זה השרפים, הם נמצאים בעולם הבריאה. למה הם נקראים שרפים? הם נשרפים מרוב קדושה. ש... כתוב שהכתוב ברוך הוא יוצר, הוא בתפילה, ישתבח שמך, לעד מלכנו יוצר משרתים, הוא יוצר אותם כל רגע מחדש. הם נשרפים והוא יוצר אותם מחדש. תבינו איזה רמות של ביטול מדובר פה. אנחנו אמרנו, הלוואי עלינו, כן, אבל mm. אנחנו יכולים לעקוף את כולם, כמו שנגיע עוד שנייה. ואחרי זה, זה, זה עולם הבריאה. שם מתחילים הבריאה העניינים, אבל עדיין כולו, עדיין רובו קדושה, יש, יש מציאות עדיין כבר, יש משהו, אבל אחרי זה מגיע עולם היצירה, כתוב כבר חצי-חצי, יש כבר, כבר מתחיל, מה שנקרא, יש כבר צורה מסוימת, הדברים מתחילים לתפוס, אז כבר הקליפות, העטיפות יותר מתגברות, יש פה עוד פילטר באמצע, ואז הקליפות יותר מקבלים מקום. 아, 아, המלאכים שם, גם שם יש מלאכים. אגב, גן עדן נמצא בעולם היצירה, העליון נמצא בבריאה, גן עדן הכללי נמצא בעולם היצירה. אנחנו נדבר על זה בהמשך התניא, איפה המצוות שלנו מגיעים בגן עדן. גן עדן שכולנו רוצים להגיע, חבר'ה, זה אפילו לא מצילות לא רוצים אני. להגיע, אנחנו נשארים כן, פה. כן, אני מתכוון להגיד, לא שרוצים שהוא יגיע אלינו. או, כי או. הגן עדן, לא נפסיד אותו. תיקון הוא יגיע או לפה למטה. בדיוק. <laughs> אז כולנו רוצים להגיע כבר לגן עדן, העולם הבא זה פה למטה. <laughs> <laughs> הוא אומר, זה העולם היצירה, שנבין רק על איזה רבדים מדובר <laughs> פה, מה זה האצילות. אז זהו, כבר מתחיל צורה, יש פה כבר עולם הבא, יש פה כבר נשמות שעניינים. ולסיום מגיע עולם העשייה. <laughs> <laughs> שם גם יש מלאכים, החיות הקודש, האופנים. עולם העשייה... זה העולם לא לא שלנו. ש... שלנו. אגב, בעולם העשייה גופה, יש את העולם העשייה גשמי, שזה מה שנקרא יותר שייך אלינו. גם אצלנו בעולם העשייה יש רבדים יותר גבוהים, שאנחנו לא מגיעים. הצדיקים רואים את כל הרבדים הללו בתוך העולם הזה, ולכן הם יכולים שיט, בכלל לא לראות, קרה מישהו מהם יוחאי, לא נחרב הבית, הוא בכלל חי, הוא רואה את מה שקורה באצילות בכלל, אבל, בכלל. אבל, הוא, הוא לא, אבל זה, בעולם העשייה, זה העולם שלנו. אומר אדמור הזקן, מלך חשוב שנבין, וזה ההדגשה של ההגעה פה. נכון, עולם הקליפות, הרי שהם גוברים בו, אבל זה כל קליפות. בתוך הקליפות האלה מה נמצא? סופו של דבר, כמה שזה מצטמצם. אפירות ורמות קדושה. בדיוק, בכל הרמות הקדושה הללו, בכל... רוחניות. הם נמצאים פה בעולם שלנו. ורמות הקדושה של עולם האצילות הכי נעלים, מגיעים לפה וממשיך ומסיים יותר מאצילות אפילו, שימו לב, מה מעיר פה? הוא אומר, הוא בתוכן בתוך כל זה מה נמצא שבתוכן, אור אין סוף ברוך הוא. שזה הקדוש ברוך הוא בעצמו, אור אינסוף, מה שנקרא. איכשהו לפני כל הצמצומים, לפני כל הפרסות, איכשהו מיד יצר אור בצמצום הראשון, הוא יצר אור, או הקדוש ברוך הוא בעצמו. אפילו מיד, שם לא שיהיה איכשהו צמצום מהאלימים. זה מאיר פועל, של לחשוב שנייה אחת, אנחנו רואים דבר לא טוב, רואים רשע שמצליח. אמנם זה נראה לנו, אבל זה הכל קליפות. בתוך זה, מאיר, שמענו. עשר הספירות, עשר רמות הקדושה של עולם העשייה, בתוכם עשר רמות הקדושה של עולם הבריאה, היצירה, סליחה, בתוכם עשרת הספירות של עולם הבריאה, ומעלהם עשרת הספירות של עולם האצילות כעולם, ובתוכה נמצא אור אינסוף ברוך, אז נמצא מה יאמר, כן, מסכם ונמצא, מה יוצא? אור אינסוף ברוך הוא, מלא כל הארץ על הזו התחתונה, שימו לב איזה חידוש, איך? איך מה, הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך הדברים הצמאים, בלכלוכים שנמצאים, בדאונטאון, כן, בדברים הכי נמוכים? אומר האדמור הזקן, כן, על ידי התלבשותו, בעשר ספירות, דה ארבע עולמות, זה בעצם הסיכום, ארבעת העולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, כאן זה גרשום בראשי התיבות, הביאה, הראשי התיבות האלה. כמו שכתוב בעץ חיים, שם ז', למדנו קבלה, עץ החיים, ספר עץ חיים. בספר עצחיים. של ה... שמקובל... רבי ש... חיים ויטל, תלמידו של האריזל. שכתב ש... אותה בעצם האריזל, והוא פשוט... כן, כאילו כתב זה... את התורה. פ... שם פרק ב', הוא בספר גלגולים, גם כן ספר קבלה, פרק ח', שם מוזמן בעצם שהקדוש ברוך הוא נמצא פה, בתוך העולם שלנו, ומחיי. אז גם בדברים הכי נמוכים, זה דרך אשר אצלך חשוב לזכור, הכל זה עטיפות. נקלב את כל הקליפות ונגלה את הקדושה. אמן, אמן. יש mm -hmm. לנו עוד סיפור? ממש קצר עברנו קצר, כבר עשרים שתיים. קצר, ככה נעשה, נקות. אין בעיה, רק לסיום. סיפור חסידי. מסופר, כאשר למדו טניה בישיבה של תומכי תמימים, הישיבה של חב"ד, כל הישיבות נקראות, אבל הראשונה שנפתחה, היה משפיע מאוד גדול רב שהוא מסר את הטניה. קראו לו רבי שמואל. רבי שמואל גרונם, הוא היה מוסר שיעורים ברמה, משהו מיוחד. והוא הגיע לפרק הזה התח... על העניין של אחדות השם. עשה לו תלמיד, תגיד לי, מה אתה רוצה להגיד לי שגם בכל מקום השם נמצא? אתה מוריד מכבודו של השם? מה בשירותים, בבית הכיסא? הקדוש ברוך הוא נמצא? אה, מקום מלוכלך, תינופת אה, זה כבר הגזמת, פה זה כבר לא שייך. מה אתם אומרים, מה הוא עדיין? שאלה לא? טובה. שאלה טובה. השיב לו בשאלה, כדרכו של יהודי. תגיד לי, פעם היית בבית הכיסא, נכון? ואחרי זה, העיר שם אור השמש, נכון? היה שם אור. זה איזשהו חלון עליון או משהו, והעיר אור השמש. נכון. תגיד לי, ושיצאת אחרי זה מבית הכיסא, האור של השמש המשיך? הוא לו כן, מה, מה אתה רוצה? מה? לו. והאור הזה המשיך. הוא נהיה מלוכלך, מסריח, או שהוא נשאר אותו אור שהיה לפני זה? <תגיד> והסירחון נשאר שם? וכמובן, הסרחון, האור של השמש לא הסריח. הוא אומר, סינם, כל זה למשל, אם אור השמש הוא כזה נעלה, הוא בעין ארוך, תראה איפה הוא נעלה מאיתנו. אז גם כשהוא יורד למקום הכי נמוך, כמה שהוא יורד, הוא לא מסריח בגלל המקום הזה, הוא מאיר בו מתוך כל העטיפות, מתוך כל הזה, זה... מתוך כל הווילונות. הוא אומר על אחת כמה וכמה, והפייה ביותר, באין ארוך בכלל, זה רק משל בנמשל הקדוש ברוך הוא, שהוא יורד לתוך מקום, הוא לא מסריח ממנו, הוא ברא את הדבר הזה, הוא נותן לו את הכוח. אבל עד החידוש ברוך הוא, הוא מאוחד עם כל דבר, אבל שוב, mm. הוא לא משתנה ממנו. לכן כתוב, אתה הוא קודם שנברא העולם, אתה הוא אחר שנברא העולם, אין שום שינוי לפניו. הוא כמו לפני, הוא כמו אחרי. אני חושב שזה צריך לעשות שיעור על סורי קול. שיעור בפני הצורך כל העלמין, וממליף כל העלמין, וממלא כל העלמין. באמת יש פה גם כן שאלה אחרת, אם יהודי יכול לחשוב, שנייה, אם הקדוש ברוך הוא לא משתנה, מה הבא שאני אעבור עבירה? נכון. וזו נקודה ארוכה, לא נעיך בה, אבל הנקודה היא שזה דבר שהקדוש ברוך הוא החליט. שימו לב איך מרוב אהבתו אלינו החליט, שלמרות שהוא לא משתנה, מהמצוות שלנו, הוא כן רוצה, הוא כן ישתנה. הוא יוריד את זה לרמות כאלה נמוכות, ששם זה כן נוגע לו שם נוגע לו איפה שאתה אם אתה תעשה את האווירה או לא. זה תלוי באיזה רבדים, אבל... לא יודעת שמנהל איך זה אולי בשיעור מנפרד, אבל שוב, הרעיון הוא... אחדות השם, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, עם הרבה צמצומים, הרבה עטיפות, המטרה שלנו... פרוסט, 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 לחבר נכנס. את הקדוש ברוך הוא והעולם, ואנחנו. חזק וברוך. יישר כוח גדול. קטניה גדולה, בקטנה. לומדים טיפה לעומק את ספר היסוד של החסידות. לומדים בחברותה עם צבי וילור צידון ויוסף סגל וישראל אסורי הסברים, <סיע> ציפורים ומשלים על התניא <חזק, <וברוך>. חזק וברוך ממש להנהיזה מהשיר יוסף כל הכבוד משהו מיוחד מאוד